מוציאים את תומפסון מתחת לסל, גפני מנסה לנעול את זווית המסירה, לא מצליח, ותומפסון מניח עוד 2. 7 נקודות לאריק תומפסון. מאבד. ווטרס, נחסם. תומפסון מגיע מאחור. כנראה סיימו חלקם את ההקפות, ההקפות השניות בחג הסוכות, וואו, איזה גג יפה מאוד. הנה עוד ניסיון, וזה נשאר אצל אילת. 5 שניות על השעון, כהן סבן. מכניס לזק, ובלוק יפה מאוד של תומפסון. נראה בצד השני כבר. עברה. יש סל! יש סל! איזה גדול. אופי, מבט נוסף. שימול, מנהל את ההתקפות של אילת כהרגלו. מקפיץ את זה עכשיו לתומפסון! איזו מסירה, איזו סיומת! הצמד הזה. אילת, טרל, כמעט מאבד לפוסטר. בן צבי עובר את קליין. דאבנפורט מקפיץ את זה לאריק תומפסון! והחבר'ה פה עפים באוויר באילת. בן צבי. המון מרחב, מוצא את תומפסון ועוד מהלך של סל ועבירה. גורדון. סלנו טוב לתומפסון, לתומפסון, מסיים, שתי נקודות, סוחט גם את העבירה. מיטילמן. מחוץ לקשת לשלוש, לא טוב, יש כדור חוזר, דאבנפורט נלחם. והנה מגיע תומפסון, מצליח לקחת את זה, סל ועבירה. אז הנה הנקודות הראשונות של הפועל אילת. איזה כדור, תומפסון, וואו, עושה את הסל הזה עם עבירה, קשה לעצור אותו, נועם דוברת, השניים האלה, שימו לב פעם נוספת, פום, מעיף אותו, קצת גוף. כמעט מצליח לחטוף את הכדור מנקו, שוב אלכס אמילטון, קופץ ולא מטביע, וניסה אבל, וויליאם שוב אצלו, אז תקבל 3 נקודות על הראש. והנה גם תומפסון יודע לרחף, יפה! לארי גורדון עוצר אותו, אלך עד הסוף, ומראה לו איך תומפסון עושה את זה נכון. מצליח לקלוע, שלו כבר עם 0-3 מחוץ לקשת, עכשיו אילת רצה, תומפסון מסיים סל בעבירה, כדור טוב מאוד של מנקו, מצליח למצוא אותו שם. הוא מקבל את הכדור מול לוינסון, עושה את הכדור לבן שימול. בן שימול מרים לתומפסון, ותומפסון מסיים עם 2 נקודות. דגלס. אליהו מכניס כדור נפלא לג'ונסון, אבל איזה חסימה של אריק תומפסון. גורדון לא מצליח לקלוע שלושה, עוד כדור חוזר, הפעם זה אבו שלקח אותו. הנטון אין לך את הבאס, ועוד חסימה. זה בידיים של גורדון. איזה חור שם בצבע, והסייד פיק אנד רול הזה עובד מושלם. זה נסות לייצר בלבול. כאן היה בלבול בין זלמן... אבל זכה לכינוי התמנון, אני חושב שאם יש תמנון בכדורסל. שוב מסירה פסיכית של אבי בן שימול ותומפסון. שים את החילוף, הנה החילוף של דיישון תומאס ובריימו, אבל תומפסון ממשיך בתנועה, מרחיק. מגדיל את המרחק בינו לבין תיישון תומאס, שמחפש אותו ואומנם מרים את הידיים, אבל זו דרך לא רעה לפתור הגנה שמבוססת על... שולברן, מול פלאט, סירה שמגיעה לתומפסון, שעושה את המקסימום מהאירוע הזה. מנצ'ימול, ממנקו, תומפסון, לבד לגמרי, פליישר נתקע שם בחסימה. גלי. נתקל בתומפסון, גלי מוריד לטילמן, תומפסון מגיע וחוסם! איזו התופפות של אריק תומפסון, הגיע משום מקום פשוט. ארוש עם ביגמן מולו, בואו נראה אם הוא מצליח לנצל את זה, התשובה היא לא ולא. ועכשיו, לאילת יש אפשרות לעשות שתי פעולות, אם גורדון יעשה משהו מהר, וגורדון עושה משהו מהר. עד עכשיו באר שבע עושה עבודה טובה עליו, בן שימול. תומפסון חוסם טוב ומתגלגל פנימה ואבי בן שימול לתומפסון והפועל אילת סוף סוף חוצה את רף 10 הנקודות כשאנחנו נותן את זה לתומפסון שכמעט שובר פה את הטבעת בהיכל קבוצת שלמה 10 נקודות לאריק תומפסון
אנחנו מתחילים עם עודד. יש לנו 45 שניות לקלוע כמה שיותר גדול. אסי, ואחרי שני ניצחונות רצופים, שוב, הבעיות בקבוצה הזו נגלות לעין. שר במכבי חיפה כנראה לסיום העונה במקומו של לארי גורדון. עכשיו מחטיא את השנייה ותומסון משתלט על הכדור, חוזר. מנקו, איזה יופי, טאק נהדר, אי תומפסון. לאלת יש כבר ארבע, ארבע שכולן הגיעו ממנקו, עכשיו הוא נותן מסירה לתומפסון, מקבל, העיף את האיש שלו, עושה את השתיים והולך אל הקו. היה משהו אגרסיבי, תגיד על תומפסון עכשיו פה, בכניסה הזאת, אני לא בטוח. נכנסו לתוך ה... לא בטוח שזה דיים ג'נקינס. עדיין לא מוצא את הסטרוק. הצד השני, חור שם בצבע, ותראה את החתימה הזאת של תומפסון. דן קאלה אומר לו, תומפסון, לא כל כך מהר חבר. בום, לך תחפש את הכדור בעקבה. ראה את זה? אתה מגלה את המיקור. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.